חזרנו ואנחנו עם יוגב הראל, דובר התאחדות הישראלית לכלבנות. שלום לך. אתה לא יוגב. הם מטריפים הכלבים. אתה לא יוגב. אתה לא, אז איפה יוגב? יוגב לא פה. יוגב. איפה יוגב? הנה יוגב. הנה יוגב. אז אתה תום. נכון. אתה רואה, ניחוש שאני הצלחתי, מה לעשות? אנחנו מדברים על היום הבינלאומי של הכלבים, חגיגת כלבים. איך שנכנסו כלבים לפה, ראיתם מה קרה? כולם השתגעו, כאילו הבאתם לפה איזה... אבל קטנצ'יק מבוא. אפשר לעמוד לפניהם? אי אפשר לעמוד לפניהם. רתוקים. יוגב, לפני שנדבר על אימוצים ויום האימוץ וחשיבות של האימוץ של כלבים... אתה רוצה להתחיל עם האימוץ? אז בסדר, תתחיל עם האימוץ, תום. תנו לחיות לחיות. אנחנו תמיד אומרים שיש המון המון כלבים שנמצאים בתנאים לא תנאים, שצריכים שיאהבו אותם ויקחו אותם. כשאתה רואה כזה דבר, אתה אומר למה לא. אז מה, בוא לכבוד יום הכלב הבינלאומי, תתחילו לאמץ. מי הבאת איתך? זה טעמי ואגוזי. טעמי ואגוזי? טעמי ואגוזי. רגע, מה זה, אנחנו לא... אין לנו תוכן שיווקי פה, ליט, מה זה... חלק משישייה שנמצאו כשהם היו עוד יונקים. וואו, בני כמה הם היו? היום הם בני 4 חודשים. מדהימים. ועכשיו הם מחכים לאימוץ. יש להם קשר משפחתי, לא? רגע, לאיזה גודל הם הגיעים? אחים, אחים, אבל הם לא יודעים אותו דבר, הם כאילו... לא, הם לא היו מאוד גדולים, רואים את הכפות רגליים, הם יהיו בינוני. בינוני פלוס אפילו. נכון. מה צריך לדעת לפני שמאמצים כלב? בעיקר צריך להתכונן ולהיות מוכנים לכל ה... גם האחריות וגם הבחינה הכלכלית, לא ליפול דברים כמו הילדים הולכים לטפל בהם, זה לא באמת קורה. זה לחץ. זה קורה שהם קצת יותר גדולים. אבל אני רוצה לעזור לך, אני רוצה להתחיל מלמה כן לאמץ. סבא זה שהם כל כך יפים ומקסימים ומדהימים. כלבים משפרים לילדים את המערכת החיסונית. נכון. כלבים מעריכי חיים, אנשים שמטפלים בכלבים חיים חיים ארוכים יותר, צריך לומר את זה. רגשית. תמיד אתם צריכים לבוא עם כל הנתונים. המחקרים המדעיים שיגרמו לאנשים לאמץ כלבים. יש המון מחקרים שמראים שהם גם מורידים סטרס והורידו אלימות בבתי סוהר שבהם עשו טיפול בעזרת כלבים. יש המון המון סיבות למה לאמץ. הסיבה העיקרית זה באמת, זה מכניס אור לחיים ו... פשוט כיף לחזור הביתה. שוק אותך כל היום. תמיד היה כלב בבית? תמיד היה לכלב בבית, וזה גם אגב ההסכם שלי עם בעלי לפני הנישואים. איזה קטעים. שתמיד יהיה לנו כלב בבית, כי אני נשואה לגבר שלו, כזה משתגע על כלבים, ולפני שהתחתנו אמרתי לו, תמיד... זה בכתובה. זה נכון. זה מדהים שטליאן אומרת את זה. השבוע, גילי, הבת הצעירה שלי אמרה, אמא, אם החבר שלי לא ירצה כלב, אמרתי מה זאת אומרת, הוא לא יחבר שלו. ולרדת איתם, והלכלוך. והיום כבר יש לי 11 שנה כלב, ואני אומרת, איזה סליחה, סתומה הייתי. איך מאמצים? באים אליכם לתנו לך לחיות או לכל... אפשר להגיע. פשוט ממלאים שאלון, ובין קרוב ל-200 כלבים שיש לנו שם, אנחנו מנסים להתאים את הכלב שבאמת הכי יתאים. לצרכים של הבעלים. לצרכים של הבעלים, ויש לי בעלים יתאים לו, שהשילוב יהיה מתאים. הם נראים ככה רגועים ועצובים כי הם עצובים, או שהם פשוט מתרגשים כמו בני אדם שבאים לאולפן? הם גם בלחץ קצת, וגם הם לא כל כך אהבו את הנסיעה לפה. זהו. טוב, אבל אמרת משהו מאוד נכון. זאת החלטה כבדת משקל, תבואו לאימוץ כשאתם בשלים באמת, לא לזגזג, זה יצור חי. שבשלים ולהיות מוכנים לזה שלטפל בו כל החיים.